בוקר אור לכל מי שהצטרף. האחרונים שהצטרפו לקבוצה, זה בעצם קבוצה שאני פתחתי, שבה אני משתף כל מיני דברים שאני עושה, שעושים לי טוב. אמרתי, אם זה עושה לי טוב, למה שלחברים שלי והמכרים שלי גם להם יעשה טוב, וביחד ניצור טוב. זו הכוונה. כל אחד בעצמו, בתוכו ובגלובל. מה שאני רוצה לשתף היום זה משהו שאני עושה כבר כמה שנים. ובעצם אני אשתף שאני במשך תקופה ארוכה בחיים שלי הייתי מתעורר מבואס בבוקר. פשוט היו באים לי מחשבות לא טובות והרגשה לא טובה על הבוקר. אני מדבר איתכם על שנים שהיה לי את זה, זה לא משהו ביום יום. ומכיוון שהייתי במצב קטסטרופלי, פיתחתי לי שיטות כדי להתמודד איתם. ואחת השיטות שעובדות לי, ואני עדיין עושה אותה בוקר, אתה יודע, כמעט, לפעמים פספס, אבל בגדול. איך שאני מתעורר, אני לוקח דף נייר, ורושם מה שנקרא משפטים שמחזקים אותי. מה הכוונה? דבר ראשון, יש משהו נורא חשוב בכל הנושא של בריאת מציאות, כמו שאני תופס אותה, שהדבר שאני רוצה שיקרה בעתיד, הוא קורה כבר עכשיו. באיזשהו יום אני אעשה סרטון יותר עמוק על זה, אבל הכוונה היא במשפטים, שאני כותב אותם, אני לא כותב, אני רוצה להיות בעתיד אופטימי, אני רוצה להיות בעתיד שמח. לא, אני מנחיח את הדברים כבר עכשיו, מוריד אותם, עכשיו זה קורה. מה הכוונה? המשפט שאני עושה כל בוקר, אני אחרי זה רשום אותו גם אולי בוואטסאפ, זה, אני כל כך שמח ומודה שאני שמח, אופטימי, חתיך, עשיר, בעל חוש הומור, לא יודע, כל אחד יכול להוסיף מה שהוא רוצה, בשלווה. וככה אני פשוט רושם את אותו מספר 10 פעמים, ומה שקורה זה עם הזמן, המוח שלי, מה שנקרא פירמטי אותו, לטובתי. עשיתי שדרוג לאפליקציה, ופשוט כשאני מתעורר בבוקר, דבר שאני נורא אוהב לעשות את זה, כי זה מרחיב את הלב. אני כותב 10 פעמים, אני חושב כמה משפטים כאלה שאני עושה, אבל אני חושב להתחיל עם אחד על איזה משפט, שאני שמח ומודה כלומר, זה כבר קורה. וככל שמתמידים עם זה, יכול להיות שעושה זה משנה את כל הווייב עבורי של הבוקר, שאני מתמיד עם זה, ואני עושה את זה כבר כמה שנים, התמכרתי לזה, זה אחלה התמכרות, אבל העניין הוא שהמוח שלי כבר מתעורר באיזשהו מיינד, כבר מפורמט למקום הזה. בעצם המחשבות שבאות אליהן באות סבבה בבוקר. וזה מה זה לא מובן מאליו לי. אז אני משתף, זה אחלה דבר לעשות. וזהו, ושיהיה שבת שלום, שום עמוק.